אחרי תקופה ארוכה של הריון, שלווה לו פעם גם בהערות ציניות, אך גם בקריאות עידוד, הגיע הרגע הגדול. הביצית בתוכה הונבת הזרע הפכה לממשות, וביום 6 למרץ 2012 התאספו כל פעילי מרכז פנאי ותרבות 50 פלוס במלון תדמור בהרצליה, כדי לסייע למרפאה דוקטורלי לילד את התינוק. התוספות של המוצר הזה שקוראים לו חזון, התוספות שלנו, זה שהוא משהו שמחבר את כולם ביחד. יש פה באמת, יש פה לרדת למטה כדי לעלות למעלה. מה הציפיות שלכם, מה אתם מבקשים שיקרה לו? אפשר שוב לחזור ולהגיד, רגע, האם לא היינו יומרונים? הטעות הכי גדולה זה להתחיל בפרקטיקה. דווקא ההחלטה שקיבלתם הייתה החלטה מאוד חכמה מבחינתכם כארגון. אני חושבת שהבנתם שהגעתם לאיזה צומת, ואתם שואלים בצומת הזה, לאן פנינו? שהוא דבר שצריך להיות מול העיניים שלך. בואו, נכנס עכשיו אחד שאלות עם ברוך היום. ערך ליבה, שיש לו משמעות עמוקה למהלות שלנו, מהרגע הזה ואילך, כל דבר יימדד למול החדשנות, כמו למול האיכות הגבוהה. אחרי חזרה ודיון כללי על החומר, הוכרחנו, במרכאות אומנם, להתחלק לצוותים ולנסח חזון. למרות שהרעב החל להציק להם, לא נרתעו הפעילים הדעתניים מהמשימה. הניסוחים השונים שורבטו על הדפים, ואז התכנסנו שנית. כל אלה שאומרים דיברו זמן, מה אתם מציעים? מה כן ולא מה לא. זה משהו יש פה, בוא נגיד מה כן, מה את מציעה כרגע, איך נגיע לניסוח שמקובל על כולם? דני אמר את זה ובצדק מאוד מחייב. עכשיו, אנחנו בעצם, מה זה אומר מה שכתוב כאן? שבזה נשקיע הרבה מאוד אנרגיה. לקחת על עצמו להוביל פרויקט. יש הבדל מאוד גדול בין מה שהבית מתנגד למה. לעשות את הפייסבוק, דבר פעיל אצלנו. להתחיל לשוחח ולהתחיל לשאוף. עכשיו, שמה שהביא לאינטראקציה בין האנשים ובין המשתתפים, היה קיום של סדנאות שערך. תראי מה שכתב. שיתוף עם מתנס יד התשער, שהוא יושב בשכונת שביב. כאשר מתנס יד התשעה עושה פעילות שמכוונת לאוכלוסייה. נותנות לך בזכותך, הצלחת להביא את כל הקבוצה לקרב אותם לחזון שלי. תודה לך על החזון, אבל סורי, אני סקפטית. אני חושבת שבקבוצה הזאת שום דבר. תודה על השיתוף פעולה, באמת היה נחמד. ובתקווה שזה נמשיך הלאה. מפה יצאנו עם מסמך. צריך לערוך אותו, כמו שדיברנו, וחסרים לנו עניינים המעשיים. תודה רבה. באמת היה מאוד נחמד, משכיל, מלמד, נותן את הרבה. יש הרבה דברים שאני לא חושבת שהם ברי ביצוע. הגעתי לדובדבן של הקצפת, כי לא עברתי איתכם את כל התהליך, ואני חושבת שטוב שלא הייתי נוכחת יותר. אני חושבת שהמוצר של החזון הוא יפהפה. צורה שבה הנחית, שוב תודה רבה. מה שאני יוצאת איתו זה שאני שמחה שאנחנו הולכים לכיוונים נוספים וחדשים. התהליך היה מאתגר, אבל לפנינו, והוא הציב אתגרים חדשים. היה לי גם מעניין וגם חוויה טובה.
תמח שישנם סקפטים בקבוצה, כי בזכות הסקפטים אנחנו נראה להם על הפעם וחמתם שהחזון קום יקום. הכי קל להגיד, אני רואה אוכלוסייה שנתנה את עצמה, נותנת המון בשטח, ונתנה את עצמה להוריד את החלודה ולבוא עם כוחות מחודשים. אני חושבת שכשמזמינים עבודה של חזון, מזמינים משהו שבתוכו, אמרתי את זה בפתיח היום, מקופלת תהירות, מקופלת סוג של סקפטיות, אבל לקבוצה בעלת יכולת מנהיגות כל כך גבוהה, אני מציעה שמהניסיון, בטח למדתם, שמה שחשבתם שנראה חלום לפני 15 שנה, קורם אור וגידים. והסיפור של מנהיגות זה באמת היכולת להקשיב את זה. בשעה 09:00, חזינו בירידת המים. ולאחר מכן החלו צירי לידה שנמשכו כ3.5 שעות. ואז זה קרה. חזון נולד. או בעברית של מדרה, חזון. חזונם של מתנדבי מרכז פנאי ותרבות,